שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור בשמחת נאורים, תן לנו כוח עוד ועוד. היי בנות, טוב, כמו שאתן רואות, הלקוחה הגיעה אליי למילוי ואני עשיתי לה כבר פעם אחת טבילה ועכשיו אני הולכת לשנות לה את הצורה. זו לקוחה חדשה שהגיעה אליי היום ומשום מה היא מספרת לי שאף אחת לא הסכימה לעשות לה מניפה ולא רצו, נכון? מה סיפרת לי? נכון. שאף אחת לא רצתה לעשות לך? כן. אוקיי, וזה, מי שעוקבת אחריי בערוץ, יודעת, שנייה, אני רק רוצה, תביא לי את הקופסה של האבקה, אל תסגרי. מי שעוקבת אחריי בערוץ ומכירה את קלנית אצלי, וגם חנה, שתי לקוחות שיש לי, שהן אוהבות מאוד מניפה. ותמיד אני מראה את הקישוטים שאני עושה לקלנית ואת הציפורניים, שבעצם קלנית לא עושה חשבון, אופנתי לאופנתי, היא אוהבת מניפה, ובתור בונת ציפורניים אנחנו חייבות לעשות מה שהלקוחה מבקשת. כי אני תמיד אמרתי, אנחנו לא עושות ציפורניים לקטלוג. אז זאת הייתה הזדמנות מצוינת להראות לכן איך אני מרחיבה את הציפורניים ועושה ללקוחה שלי מניפה. עכשיו, גם אם זה יהיה טיפה לרחב, אחר כך אנחנו טיפה מכניסות את האוזניים שהוצאתי החוצה, במידה והלקוחה אומרת לי שזה יותר מדי רחב. אז בעצם מה אני עושה? מי שעקבה, אני תכף אסביר לכם, אני בינתיים בונה, כי יש לנו, ברוך השם, עוד ציפורניים. מי שראתה בסרטונים האחרונים שהרדתי בערוץ, או העליתי בערוץ, זאת אומרת למה תמיד אני אומרת הורדתי, העליתי בערוץ, העליתי איך מתקנים ציפורן ללקוחה, מבלי להוציא לה את מה שנשאר, מבלי להדביק לטיפס או לבנות בתבנית. אותו דבר, על אותה טכניקה אני עושה את זה. קודם אני רק אראה ללקוחה, לזה התכוונת, שזה רחב. עכשיו, זה רחב לך מדי, או שאת רוצה את זה יותר צר? כי טיפה ליותר צר אני עושה עם פצירה. אבל אם זה רחב לך, אז אני אבנה פחות רחב. את תגידי לי מה את... טיפה פחות. טיפה פחות? טיפה, כן. אז טיפה אני עושה את זה עם פצירה. אוקיי? אז זה נשאר. אז אוקיי, בנות, בואי ניקח ציפורן מרובעת. אני לוקחת כדור. ומניחה אותו במרכז הציפורן. טיפה תופחת עליו ומביאה את האוזן שלו שמאלה, מביאה את האוזן ימינה. ומועכת עם הבטן פה של המכחול, אני מועכת ובצורה של אלכסון שמה את החומר שהוא התייבש בצורה כזאת. לא ככה, אלא ככה. והנה קיבלתי מניפה. מה נשאר לי? רק לבנות מעל. למה? כי הציפורן פה לא מאוזנת, אני צריכה למלא אותה בחומר. אבל אם אני בונה בצורה חלקה, זאת אומרת בלי גושים, בלי גבעות, אז השיוף שלי הוא צ'יק צ'ק. אני הולכת ומשלימה, תשימו לב, עד הקצה. עד הקצה. והנה אני מתחילה לקבל ציפורן מניפה. ואני ממשיכה. פשוט לא רגילה לעשות את זה בכדורים קטנים, אלא יותר גדולים, אבל בשביל להדגים לכם, אני לוקחת כדורים מאוד קטנים, כי אני יכולה לגמור את זה בשני כדורים וזהו. אבל חשוב לי שאתם תבינו, מי שבונה יותר לאט, או עושה בכדורים יותר קטנים, שהיא תבין בדיוק ותראה. אני לא יודעת עד כמה יש לכם לקוחות שאוהבות מניפה. זה מצער אותי שבנות לא רוצות לעשות, הנה אתן רואות, זה מצער אותי שבנות לא רוצות לעשות, בגלל שיש איזשהו סטיגמה שציפורני מניפה, זה לא יפה, וזה סוג, לא רוצה אפילו להשתמש במילים, וזה חבל, כי זה חלק מהמקצוע, זה חלק מהעבודה שלנו, לפספס לקוחה שרוצה מניפה ולהגיד לה, אני לא עושה, זה חבל, בטח אם את בתחילת הדרך. דבר שני, יש לכם מושג כמה אתן מתמקצעות באקריל?
זה לא פשוט לעשות את מה שאני עושה מבלי שיש לכם ניסיון באקריל בצורה מקצועית, כי באמת צריך לשלוט בו בצורה מוחלטת, ממש לעצב אותו בצורה כזאת בלי תבנית, בלי שום עזר, ולבנות את הציפורן באוויר. זה בדיוק כמו התיקונים שהראיתי. ולהתאמן ולעשות ציפורני מניפה זה שליטה מוחלטת באקריל, שרק תטיב לכן בהמשך הדרך לכל מיני עבודות שתצטרכו לעשות, ואתן שולטות יפה באקריל. אז לכן הדרך הזאת היא שלי, שאני עושה אותה בלי תבניות, היא דרך הרבה יותר מהירה במקום להתעסק עם כל התבניות. אני מדברת לא על בנייה בתבנית, אלא על הערכות ותיקונים. אין צורך. וגם זה מאוד מקצועי מול הלקוחה. איך קוראים לך? מיקה. מיקה? מיקה, מה את אומרת שאת רואה אותי שאני עושה את זה? מה את חושבת? סוף סוף קיבלתי מה שרציתי. וזה נראה לך, בעינייך כלקוחה, זה נראה לך מקצועי שאני ככה מרחיבה את זה בשניות? כן, כן, זה נתן לי הרגשה שאת יודעת מה את עושה. את כל כך בטוחה, כזאת כזה, מלא ביטחון. זהו. בתוך כמה שניות, כאילו, ציפור אני מוכן, שכן, זה נתן הרגשה. יופי, יופי, שמעתם? בנות שלי, יקרות שלי, נשמה שלי אתן, כמה אתן כותבות לי ואני רוצה לעזור לכם. אני השמעתי לכם מה שהיא אמרה בצורה מאוד אותנטית, אמיתית, רק בשביל לא לקבל מחמאה ממנה, אלא באמת שתשמעו איך לקוחה מתייחסת ותתייחס אליכן אם תעשו ככה כמוני. זה מה שאני רוצה, שיהיה לכם פרנסה טובה ושאתן תצליחו. אז הנה, אני לא אמשיך כי הסרטון יהיה ארוך מדי. הנה, הרחבתי. מיקה, תביא לי שנייה את היד השנייה. ככה הם היו וככה אני הרחבתי אותם. אז אני מתחילה כרגיל עם הראש הקטן. מניחה את אזור הצי. ומשייפת בצורה של המניפה. עכשיו, שימו לב מה קורה. ברגע שאני אקצר את המניפה, היא תתרחב עוד יותר. תסתכלו, אני מיישרת אותה, והיא מתרחבת יותר. ואת כל השאר, אני אסדר עם צירות. זהו, קיצרתי ללקוחה עוד, ועדיין לא נגעתי בפצירה, כמובן זה הכל מכונה. אבל מה שרציתי להגיד לכם, שמי שמתקשה ומי שהיא באה לבקש ממך מניפה, ואת מסתבכת עם החומר, לא להדביק טיפס רגיל, להדביק טיפס של מניפה. אלו טיפסים של מניפה, שיש לקוחה שמבקשת ממך, כמובן שאת חותכת, והנה, את יכולה להתחיל איתה עם מניפה, ואז במילוי יהיה לך יותר קל. אבל זה מדובר על בנייה, לא על מילוי, אבל חשוב שתדעו גם את זה. אז אני מתחילה עם הפצירה. מה אמרת לי? שניגשת לבונת ציפורניים. תשמעו בנות, זה חשוב. היא ניגשה לבונת ציפורניים שלה, ומה היא אמרה לך שהיא לא עושה? שבחיים לא. אני לא אעשה לך את זה, בחיים לא. בחיים אני לא אעשה לך? כן. תסיע את לתיקבלים בנפלא. הבנתי. ענת, שהמצלה תהיה פה. מה רע בזה? מה רע בזה? לא חבל להפסיד לקוחה, פשוט חבל. לי כואב הלב בשביל אותה בונת ציפורניים שהיא קיבלה את הלקוחה הזאת שהולכת להיות שלי. לא חבל, זה פרנסה. פרנסה שלנו זה המילואים, זה לא הבניות. הלקוחה הזאת שחוזרת לעוד מילוי ועוד מילוי, זו הפרנסה שלי. לא חבל לאבד לקוחה כזאת כי אני לא רוצה לעשות מניפה. מה רע בזה? אפילו אם זה היה טיפה יותר ארוך, מה רע בזה? זה פשוט חבל, זאת העבודה שלנו וזאת המטרה בעצם של הסרטון, שאני לא רק רוצה להראות לכם איך עושים את זה ואיך מתמודדים עם מניפה, אלא באמת להיכנס לראש ולהגיד לכם, אל תוותרו, כי זאת הפרנסה שלכם. בנות, הלקוחה רוצה להגיד משהו, והיא רוצה לפנות דווקא למגזר הרוסי, כי רוסיה היא דוברת רוסית, והיא רוצה להגיד משהו, אז מי שמבינה רוסית, בבקשה תקשיבי לה, כי חבל.
תגידי, תגידי, מאמי. Здравствуйте, девочки. Я хочу вам сказать, что вот эту цуру я мечтала давно, и кому только не приходила, мне просто не делали, говорили нет, менифа это некрасиво. И очень жалко потерять клиента из-за того, что кто-то не хочет сделать менифа. Это очень красиво. Это просто обалденно красиво. И я... Посмотрите, пожалуйста, какая красота. Потому что жалко потерять клиента, девочки. Учитесь и делайте. זהו. И פחות או יותר אמרה שכדאי לכם. לא לפספס. כן, לא לפספס את זה. учитесь, אני אגיד, תלמדו ותעשו את זה כחבל מאוד להפסיד לקוחה כמו שהפסידו אותי בהרבה מאוד מקומות. בואי נראה. אז הנה בנות, מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון ותרמתי ועזרתי. בחיים לא באה לכוכב ואמרה לי דבר כזה. אבל יופי, אני מאוד מאוד שמחה שאת מרוצה. וקרות שלי נתראה בסרטון הבא. עוד פעם, עוד פעם. בסרטון הבא. זהו מאמי, סיימנו.